שלום לאשת התקשורת ג'ודי ניר מוזס. שלום למריאלי, היפה. נכון, המשפחה שלך היא כולם מסוג התקשורת, מזן תקשורת. המשפחה שלי, כן, מהרגע שנולדנו. כן. נולדנו לתקשורת. כן. סבא שלי. המשפחה שלכם, הבעלים של עיתון ידיעות אחרונות. וויינט, ולאישה, ומנטה. והמון דברים. מנטה, מסטיק. מנטה, אתה יודע מה זה? מה? זה שברון של כושר. אחלה, אתה אוהב כושר? אתה מראה משקולות, נכון? רואים על הגוף שלך. נכון? אני לא מראה משקולות, אני רק רץ. כן, אם יש לכם משפחה של תקשורת, מי הבעלים עכשיו של ידיעות אחרונות? הבעלים של ידיעות אחרונות? אני, ואח שלי, והבני דודים שלי. נוני מוזס, אח שלך? כן, אחי האהוב, מאוד. נראה לי שאת לא שמחה כל כך. למה? בגלל אח שלך. למה? אני מאוד אוהבת את אח שלי, ואני מאוד שמחה. לא, הקשר הזה על ביבי, זה נשמע לי, אם זה היה קורה למשפחה שלי, אני הייתי ישר משכב על המיטה, הייתי סותם אוזניים בשביל לא לשמוע את הדברים הנוראים על המשפחה שלי. אז אני רוצה להגיד לך מה אמא שלי לימדה אותי. מה? אמא שלי, שמתה מזמן, כן. שהיה איזה משהו לא נעים על המשפחה, היא פשוט לא הייתה קוראת. ושאתה לא קורא, זה לא מבזיז לך, נכון? כן. אבל מצד שני, אתה גם שאתה, אני בטוחה במיליון אחוז, שאח שלי ינצח במשפט. לכן אני בכלל לא דואגת לו. סתם, זה לא נעים. נראה לי שהבעלים של האולפן שאנחנו יושבים בו לשעבר, אלוביץ' הוא קשור, נראה לי שביבי יפסיד. זה על בטוח, כי יש את כל הרעיות המוצדקות. זה נכון מאוד, אבל במקרה של אח שלי, בגלל שבכל כלי תקשורת בעולם, הבעלים של כלי התקשורת והאורחים מדברים עם פוליטיקאים, אז גם פה אח שלי דיבר עם פוליטיקאי, ואני אתן לך להגיד לך עוד משהו, כל הסיפור הזה, תאר לעצמך, יאלי, אני לא יודעת מה אבא שלך עושה, ותאר לעצמך שהיה לאבא שלך מקולת, אוקיי? שאתם מתפרנסים מהמקולת הזאת הרבה מאוד שנים. כן. פתאום היה פותח מישהו איזה סופר ליד, איזה מקולת ליד, שכל מי שרוצה בא למקולת ולוקח לחם חינם, חלב חינם. הכל חינם. הכל חינם. אתה חושב שאבא שלך היה מרים ידיים ונותן לזה לקרות, או שהוא היה מנסה לגרום שהמקולת תהיה יותר קטנה, שימכרו בה פחות מצרכים? כן. בשביל, כיוון שהוא מפרנס המון המון אנשים. אתה הבנת אותי? לא הכל בחינם, אחרת הבעלים של הסופר מפסיד. אז. מפסיד כסף. נכון, אבל יש סופר אחד שהבעלים שלו מוכן להפסיד כסף, בשביל לתמוך בביבי. אז לא אכפת לו לזרוק כסף בשביל זה. אח שלי, בסך הכל, ניסה להציל את העיתון, את המשפחה שקוראים לה משפחת ידיעות אחרונות, שמונה אלפי אנשים. הבנת? ידיעות אחרונות זה אחיה. אני קורא לפעמים עיתונים רק על הדיווחים של הצבא. של הצבא? כן, אני לפעמים קורא על החדשות. כן, אתה אוהב? אני אוהב ממש חדשות. איזה כיף לך, בן כמה אתה? אני בן 7. כיתה ג' או ב'? ב'. ב'? אתה רמת גני? כן. איפה אתה גר? גם אני. בקריית אורח, אבל אני האמת היא נולדתי בשיבה. אני גרה מול בית ספר גם ברמת גן. חבל שאתה לא גר מול הבית ספר, שאתה לא לומד בבית ספר שלנו. היית בא אליי אחרי צהריים, היינו יושבים, שותים בירה ביחד, מתעסקים קצת בנשק, כמו ששנינו אוהבים. היי, אלי, מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? להיות רמטכ"ל. רמטכ"ל? וואו. אז תשמרו לי את התמונה הזאת, את הצילום של השיחה בינינו. אני אגיד שאני הכרתי את הרמטכ"ל שהוא היה בכיתה ב'. היה לי כיף לדבר איתך, ג'ודי. תודה רבה לך, היה לי, בא לי לאכול אותך. אתה כזה חרוד.